נולדתי בחלב ב-8 למאי 58. 8/5/58, מה זה בעברית? י"ח באייר, איזה שנה אני לא... לא, בסדר, י"ח באייר, זאת אומרת... ביום ל"ג בעומר. יום הל"ג בעומר, כן. אז למה קראו לך רות? קראו לי רות כי נולדתי בסביבות שבועות. וקרא לי אבא רות על שם רות המואביה. וגם בשבועות היה ממש מתעקש שאני אשב, והוא יקרא לי את הסיפור של רות, את המגילת רות, ושאני צריכה לשמוע ולהקשיב. מאוד הקפיד. שתקראי את המגילה. כן. הייתם הולכות לבית כנסת לשמוע מגילות? רות, אסתר, איכה? היינו הולכות לבית הכנסת, כן, יש עזרת נשים שם. הלכנו לבית הכנסת בעיקר בחגים, בראש השנה, ביום כיפור, זה הקפדנו. בחגים התפללנו גם בבית ספר וגם בבית הכנסת. היו שני מניינים, וזהו, יש עזרת נשים בשם מקומות. אני הייתי בבית ספר, זהו, כאילו אני מדברת איתך אחרי שהתחתנתי, לפני כילדה, לא... כילדה הלכנו כילדים, אבל לא כמו שהתחתנתי, והלכתי כאישה נשואה לשם וזה. כן. נשים ידעו תפילות? לא כל כך, לא. בשלב מסוים, לימדו אותנו בבית הספר לקרוא עברית, לימדו אותנו לקרוא עברית, לימדו אותנו גם להתפלל. אני מדברת על אמא שלי, לא ידעה. היא לא ידעה להתפלל או לקרוא עברית, ושפות אחרות היא ידעה לקרוא? אמא שלי יותר צרפתית. הייתה בזמן האליאנס, לא יודעת מה, היא דיברה צרפתית, כתבה צרפתית חופשי, קראה צרפתית, דיברה ערבית, פחות כתבה ערבית. ובזמנכם כבר לא היה אליאנס? בזמני, אני לא. בזמני היו, גם בבתי ספר היו רהבת, אז לפני, כאילו, אני למדתי בפרנסיסקן, בית ספר פרנסיסקן, ביסודי למדתי בבית ספר של היהודים, בתלמוד תורה. בית ספר הסמאואל, קראו לו בערבי, סמאואל. מדרסת סמאואל. כן. למדנו שם עד כיתה ו', ואחרי זה עברנו הבנים נשארו שם, אבל הבנות כולם עברו לבית ספר נוצרי. לבית ספר לא נוצרי, בית ספר ממשלתי, כבר לא, היה פעם נוצרי, אבל בית ספר ממשלתי כבר נהיה, שבזמני אני. וזה קראו לו בית ספר, הסיידה מרים, שהיה פעם פרנסיסקן. כן. וזה היה, את אומרת, בית ספר ממשלתי? למדתם בשבת? לא. שבתות, היה לנו אישור מיוחד, לא, אנחנו הבנות היהודיות, לא להגיע לבית ספר. דאגנו לקחת את השיעורים מהחברות הנוצריות או מוסלמיות. שיש מבחן, שהיו מבחנים ביום שבת, אני זוכרת שהיו מבחנים בגרויות עשו באופן, כאילו עשו את זה באופן רשמי, הבגרות, וגם הכיתה ברווה קראו לזה, בתיכון, לא בתיכון, רגע, תשעי. העלייה לתיכון. כן, כן, זה גם היה. ושהיו מבחנים בשבת, אני זוכרת אבא שלי עלה לדמשק, בהיותו היה מנהל בית ספר ואחד מראשי הקהילה, עלה לדמשק, שם דיבר עם שר התרבות, כן, ודיבר איתו שבבקשה, כל שנה היה נוסע לשם כדי לדבר איתו, להזכיר לו שבשבת לא ישימו מקצוע
כמו מתמטיקה, כמו ערבית או משהו, בדרך כלל בשבת היה אך ורק דיאנה, שזה דת מוסלמית או נוצרית, ואנחנו גם ככה לא עשינו את המקצוע הזה שם. לא נבחנו על המקצוע הזה. בזמן שהיה שיעור דת, הייתה שם מישהי שיועצת שם, היהודיית החוצה. אז הבנות, היה לנו שיעור חופשי. זכינו לשיעור חופשי. היינו יושבות בחוץ, מדברות, עד שעוברת השעה הזו. רות, את נולדת בחלב, נכון? אני נולדתי בחלב. וההורים? ההורים, אימא שלי בחלב, אבא שלי, אני חושבת, בנתקיה, לא בנתקיה, איפה הוא אמר עכשיו? בטורקיה משהו, מרקש. לא, לא. לא, בטורקיה. אבל הוא בא לארץ, כאילו, הוא בא לחלב, הגיע לחלב בתור ילד. למה? עם ההורים. למה ההורים עברו לחלב? אני חושבת שזה כבר נהיה חלק מחלב, אני לא יכולה להגיד דברים כאלה קצת. כן. אבל כילד עם ההורים? הוא גדל בחלב. גדל בחלב. הוא גדל בחלב, למד בחלב. כן, והיה בחור ישיבה, ולאט לאט הוא היה גם מנהל בית הספר היהודי, הסמאואל. יחד עם עוד איש יקר שקוראים לו מסיור פראג' בעברית, ותמיד איתם מנהל ערבי, מנהל מהממשלה, כן. מוסלמי. איך קראו לאבא? אבא רב יוסף ששו. ולאמא? אמא אלגרה שמחה ששו. ובמקור מאיזה משפחה היא? אמא שלי במקור קאין. קאין. קהין בכף? קאין, קוף יוד יוד נון. אבא שלה היה גם רב שם, אבא שלה רב דוד קאין. אני לא הכרתי אותו, הסבא שלי שם. לא הכרתי סבים, סבתות, לא הכרתי בכלל. הם לא נפטרו דווקא, עזבו, אני לא יכולה להגיד איזה שנה בדיוק, אבל הם בארץ, הם היו כולם בארץ. עלו לארץ רגע. היו בארץ, ועד שאני הגעתי לארץ הם כבר באמת נפטרו, לא היו, אבל כל המשפחה כן זכו, כי אנחנו נשארנו, אני נשארתי 10 שנים אחרי שההורים שלי עזבו, נשארתי שם לבד בעצם. עם בעלי. עם בעלי והילדים. כן. אז זהו, אז נתחיל ככה מההתחלה. אוקיי. נולדת בחלב, אבא היה מנהל בית ספר, אמא עבדה? אמא לא. שם אנשים לא עבדו. אנשים, כולם היו עקרות בית. יש רק כמה מורות בבית ספר סמאואל, בבית ספר שלנו. היו מורות, בדרך כלל לא נשואות, אבל ככה אנשים לא עבדו. נשים נשואות לא. נשים בבית, לילדים, לא חסר עבודה. אנחנו היינו משפחה של 10 ילדים. באיזה מקום את בין 10? אני בדיוק באמצע. 10 ילדים, זה באמת הרבה עבודה לאמא. הייתה לאמא עזרה מבחוץ? מעט, לא ממש, לא ממש. אנחנו, את יודעת, אחות גדולה עוזרת, אחר כך מתחתנת, באה שנייה, ככה זה. מה היו המשימות שלך נניח בבית? משימות שלי בבית, רק כשאחות שלי הגדולה התחתנה, השנייה נסעה, כבר באה לארץ, היא ברחה משם גם. ניקיון, לעזור לאמא בניקיונות. והבישולים זה היה רק אמא? הבישולים רק היא, וכן, כביסה גם היא, הכל היא, הכל אמא שלי. גם תפרה וגם סרגה לנו, וגם היו לה חיי חברה, היו חברות, יוצאות, חוזרות. מה זה אומר חברה בחלב? חיי חברה, בחלב נשים היו משחקות קלפים. וכן, היה בית
כמו מועדון כזה, בית של אישה אחת, שהלכו אליה כולם ועשו שולחנות, ושיחקו קלפים. זה יום, אחר הצהריים. מהבוקר עד 4 אולי עבדו בבית, עשו הכל. אחר הצהריים אנחנו בבית, הם היו אנשים הולכות, משחקות קלפים, חוזרות, רגועות, טוב להם. מתחילים יום חדש. מתחילות יום חדש. כן, ודווקא, את יודעת, אני חושבת שהקהילה עודדו את זה. כאילו גם ראשי הקהילה, גם הגברים, עודדו את זה, כי היה מין תעסוקה לנשים. היה מין לצאת קצת מהמסגרת הבית ולהיות ביחד. כן. אז זה מה שהם היו עושות, ואמא גם הייתה מלמדת אותך דברים ככה, מלאכות מיוחדות, היו דברים כאלה קבועים שאמהות היו מלמדות את הבנות? נניח תפירה או... לא הרבה. אני לא יודעת לתפור, אבל כן אני לתקן תיקונים פה ושם. כן ראיתי את אמא שלי ולמדתי ממנה. ידעה תרופות סבתא נניח? דברים כאלה? תרופות סבתא? כן, בטח. הם ידעו הרבה פתגמים, הרבה תרופות סבתא, הרבה הכל בעצם. למשל, כאבי בטן, כן? היו לוקחים סבון. סבון רר, סבון רר קוראים לו שם בחלב, מורחים על הבטן, עם קצת ערק, שמים קצת ערק על היד, מורחים את הבטן ככה, ועם הסבון מעל הערק מורחים, עושים מסאז' בעצם בבטן. יש לי את הסבון הזה, אם את רוצה לראות. שאיפה קונים אותו? פה אין, אני לא יודעת מאיפה, אחד הבנים שלי הביא לי פעם. קונים אותו שם, כאילו זה סבון רר קוראים לו. ועוד משהו היה, אם מישהו יש לו דלקת ריאות או זה, אז שמן פושר, קצת חם, פושר יותר חם, וגם שמים פה, מורחים את החזה ממש טוב, שמים חתיכת בד לכל הלילה ככה מתחת לבגדים, וזה היה מושך כאילו את הנוזלים ואת ה... שמן זית? דלקת, שמן זית. אך ורק שמן זית. כן, כן. ואיזה פתגמים? פתגמים? יש הרבה, לא יודעת כרגע. נניח היה איזשהו פתגם לנגד עין הרע? נגד עין הרע, כן היה. איך היה לילדים, כאילו משהו ש... לא יודעת, פתאום ברח לי הכל. מה בחסדו, מה בחסדו למנען אמו ואבו, משהו כזה, כאילו הילד הכי הרבה, כאילו מרוב אהבה, רק הכי הרבה אמא ואבא שלו הם עושים עליו עין הרע, לא יודעת למה ככה. טוב ג'רה על התמה, תטלע על בנט לאמה, זה היה פתגם מאוד ידוע, כאילו אם מישהי מחתנים מישהי, נגיד, אז אומרים, היא ילדה כמו אמא שלה, טוב ג'רה על התמה, ג'רה זה הסיר, ככה להפוך אותה, הילדה יוצאת כמו אמא שלה. טוב ג'רה על התמה, תטלע על בנט לאמה. מה עוד? יש הרבה פתגמים. נניח, נגיד אם רצו להגיד לך כאילו שתצליחי במבחן, או הייתה איזו ברכה כזאת? זה מה שהיה מאוד מאוד חשוב, שיוצאים מהבית, אמא אני הולכת, אללה מייק. תמיד השם איתך זה אין דבר כזה לצאת בלי שאני שומעת את המילה אללה מייק. השם איתך תמיד. כן, יש הרבה פתגמים. כרגע אני... זהו, הנה, אני אעזור לך. אם נניח היית מתעוררת מחלום, אומרים לך משהו על חלומות? חלומות זה... לא. כן. תמיד כאילו אמרנו גם לפני השינה, את יודעת, תשמע ישראל,
כל מה שאנחנו רואים בחלום יתפשר כמו חלום של יוסף הצדיק. זה כל ערב, כן, יש לנו את הברכה הזו, שמע ישראל, וכן. כל מנשופו בלחלום יתפסר בשלום, יתפסר פי מנם יוסף הצדיק. זה בערבית. אני אומרת לך את זה בערבית. ככה לא, ככה הייתם אומרים כן, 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 שמע ישראל בעברית. כן. ובבוקר וחטאתי, עוויתי, פשעתי. גם זה היה. שמע ישראל, חטאתי, עוויתי, פשעתי, זה מין כאילו חטאתי, זה מין חטאתי, עוויתי, פשעתי, כאילו שאני מודה וידוי. מהשינה, והחטישון הקים. בדיוק, כן. ובבוקר הייתם מתפללות? בבוקר אנשים פחות. אני אחר כך כשהתחתנתי עם ילדים וזה יותר למדנו והתחלתי להתפלל. היום כמובן אני לא תמיד מתפללת. כן, אבל אז זה לא היה נהוג. פחות אנשים עשו הרבה מצוות. הבית היה כשר למהדרין, חלבי ובשרי, וזה היה כל העבודה של האישה. הגברים ממש סמכו על האישה. ממש, חלבי, בשרי, כשר, הכשרות של הבית, הכל, חינוך הילדים, הכל זה היה האישה. מאוד מאוד סמכו עליה בבית. כן. אחרי נגיד עבודות פסח שעשו קל חמירה, גם כן. אז האישה הייתה אומרת? לא, הבעל היה עושה, אבל היה מאוד כאילו יודע שהאישה כבר נקטה את כל הבית, וכל הבית היה מצוחסך ונקי מתי היו מתחילים להתכונן לפסח? להתכונן בדיוק אחרי פורים. מתחילים ממש לאט לאט לעשות, מנקים קירות. זה היה, הצבע זה לא ככה גבס, הצבע היה שמן כזה. קראו לזה צבע זית, צבע כמו שמן, צבע שמן, והבאנו מישהו, איש, קראו לו ג'ומעה, אז ג'ומעה ערבי, גבוה כזה, זה היה בא, וכבר אחרי קמין, איך קוראים לו? שמינה, כאילו, קמין, שעם אש ו... כן, קמין. קמין. זה היה עושה את כל הקירות שחור. פיח. כן, פיח. ואז קראנו לזה, הוא הוציא לנו את זה, וניקה אותם, וניקה לנו את כל הקירות. היינו, איפה היום נמצא ג'ומעה? כל אחד היה, כאילו... זה היה בית גדול? זה היה בית גדול, והיה עובר, הוא יודע, לפני פסח, אחרי פורים, זה העבודה שלו, זה ההזדמנות שלו אצל היהודים. הוא היה מנקה, הוא יודע הכל עלינו, הוא מנקה לנו את כל הבית. לקראת פסח. כן, לקראת פסח. ומצות הייתם מכינים בבית? מצות הכנתם בבית? לא, מצות הכינו שם, עד ששוב פעם, אני לא כל כך בקיאה בשנים, עד שהתחילו להביא מפה מהארץ דרך טורקיה את המצות של עכשיו. אבל אז עשו, באמת הם עשו בחלב, זה היה, כמו שכבה כזו גדולה, אורס. כזה דק, מאוד פריך, היה מאוד טעים. כן. היינו קונים כל אחד את מה שהוא צריך, כמה הוא צריך. עד שהתחילו לייבא. עד שהתחילו להביא מישראל, דרך טורקיה. כן. אני חושבת שמי שהיה עושה, כבר ברחו, באו לארץ, משהו כזה. לא היה מי שיעשה. אבל תמיד שם הנוצרים אמרו שבמצות האלה, הם לשו אותם עם הדם של ישו. זה היה ידוע שהמצות של היהודים, הם היו אומרים כאילו, לשו אותם, אם זה היה בתוך הבצק, זה הדם של ישו. וואו. וכאילו כשהיית שומעת את זה, מה עושים? תשמעי, זה היה מאוד קשה, מבחינה הזו, אנחנו היהודים, היה לנו מאוד קשה שם. אני זוכרת, אם את רוצה לדעת, אני זוכרת את עצמי כילדה, יורדת מהבית בשביל ללכת לבית ספר שלי.
הייתי צריכה לבחור מאיזה דרך ללכת, כי מפה יש בנות שמרביצות, ומפה יש בנות שמרביצות. הייתי צריכה כל פעם לרדת ולנחש, האם אני אלך בדרך הזו, האם אני אלך בדרך הזו, פה פחות, פה יותר רחמנים, פה פחות. כל פעם הייתי צריכה לחשוב שעות, לרדת מהבית ולחשוב מאיזה דרך כדאי לי. ואז לרוץ את החלק הזה, זה 10 דקות הליכה, לא הרבה, אבל יש ממש בנות שמה שעמדו והרביצו וקיללו וכל יום ככה. אנחנו היינו הולכים בוקר אחר הצהריים, זה יותר היה לקראת אחר הצהריים. זה היה פעמיים הלכנו לבית ספר. אז ידעת שזה בגלל שאת יהודייה. אמרו בפירוש, יהודייה, כלבה יהודייה, כאילו קראו לנו בכל מיני שמות גנאי. ובטח, בטח. ונגיד היית אומרת את זה להורים? היית מספרת להם מה קרה היום? מספרת, אבל אין כל כך הרבה מה לעשות עם זה. אין כל כך הרבה מה לעשות עם זה, אין לאן להתלונן, אין למי. זה היה, אני מדברת איתך על לפני אסד, לפני. והיו עוד מקרים של אנטישמיות שנתקלתם בהם? אנטישמיות בתור ילדה, זכור לי הדבר הזה. אני יודעת שבשביל לנסוע לדמשק לא כל כך נסענו, אבל אבא שלי, בשביל לנסוע היה צריך להוציא כמו דרכון, כמו לספסה, בשביל לעבור ממקום, איג'אזה קראו לה בערבית. צריכים ללכת אליהם למשרדים, או נותנים לו, או לא נותנים, מאשרים או לא מאשרים. לא הייתה לכם תעודת זהות סורית? תעודת זהות הייתה לנו, שעליה מוסאווי ברוחב, ככה, יהודי. ואז בשביל זה אתם צריכים לספסה כל פעם שאתם עוברים ממקום למקום? ממקום למקום, ממש. ממש לדמשק, נגיד חיים, בשביל לנסוע ללמוד. היה חוזר הביתה בחגים, לחופשות, וכל פעם שהיה צריך לחזור, היה צריך להוציא את האישור הזה. אישור מחדש. מחדש. וגם אתם. גם אנחנו, כולנו. כולנו. כל יציאה מחלב בעצם צריך לבקש כן, אישור? כן. כן. ובאיזשהו שלב זה נפסק? הוא נפסק בזמן של אסד, בזמנו של אסד, שהוא עלה לשלטון. את יכולה להגיד שהיינו, היינו סוג ג', סוג ב', עלינו לסוג ב' אולי בזמנו של אסד. כן. והוא נתן הרבה דברים, הוא עשה הרבה דברים למען, כאילו למען היהודים. קודם כל, מה שאמרתי לך, כל האלימות הזו ברחוב, הרגשנו שירדה, ירדה הרבה. נגיד, לילדים שלי לא היו דברים כאלה, לא היו. גם בשנות ה-80, ככה שפתחו גם כן בפנינו את חוץ לארץ. פעם לא ידענו, כאילו שמענו הכל, שמענו, לא ידענו מה קורה בארץ, לא ידענו, כאילו ישראל בשבילנו היה משהו, כמה שהיא קרובה, אבל הייתה בשבילנו משהו רחוק מאוד מאוד מאוד, זה היה חזון לכל יהודי בחלב להיות בארץ ישראל. שמענו חדשות, נגיד חדשות, שמענו, אבל בחדרי חדרים ממש של ישראל, שמענו כל ישראל, כן, וזה היה ממש בחדרי חדרים. משהו אנטישמי היה שזכור לי, אח שלי היה ילד, ממש ילד, עמד בחלון, קנה מצלמה כזו, לא, שרואים כזה מרחוק, משהו בשני שני לירות, משהו צעצוע. משקפת? משקפת, צעצוע, ממש. ועמד בחלון ומבסוט, כאילו, כיף לו, עמד ומולנו גר מישהו מהממשלה, אני לא יודעת מי הוא היה משהו בצבא, פתאום דפק בדלת, לא ידענו מי זה,
פתח, דווקא מסכן, אח שלי הוא זה שפתח את הדלת, הוא פתח לו את הדלת ונתן לו סתירה, ממש הפיל אותו בסתירה הזו. מה קרה? אבל מה קרה? אבא שלי, ואם אנחנו מאוד מאוד, לא רק אנחנו, כל היהודים, מאוד מנומסים כלפיהם, מאוד טובים, מאוד מרגישים כאילו פחות, את מבינה? אנחנו מדברים איתם בכבוד רב ממש. מה קרה? שכן יקר, בוא תכנס, תגיד, אבל מה, למה הרבצת? מה? הוא היה עם משקפת, והוא ראה אותי, וראה את אשתי, וראה את... הוא הסתכל עלינו. זה לא עזר, נכנס לחדר שינה, איפה שהיה אחי, פתח את כל החלון, הפך את כל המזרונים, הפך את כל החדרים, לראות במה הוא ראה, עד שאח שלי אומר לו, זה מה שהיה לי ביד, זה מה שהיה לי. הוא הסתכל על זה, קח את עצמו והלך. לא סליחה, לא כלום, שום דבר. פחדו שעכשיו מה מרגל? פחדו שהוא מרגל? פחדו, כן, הוא גם כן, הם מאוד קנאים על הנשים שלהם, על הבתים שלהם. והוא חשב שאח שלי, בחור צעיר, בחור שהוא מסתכל עליהם. משהו כזה. וואו. כן, אני זוכרת זמני מלחמה גם כן, שהייתה מלחמת, כן, וכל זה. אני זוכרת את עצמי כילדה שהיינו עוטפים את כל האורות בנייר כחול כהה, כדי שלא יראו אותנו, וכל הזכוכיות בנייר כחול כהה, ופחדנו הרבה, זה הזיכרונות שלי מילדות, כן. זהו, אני רוצה לשאול קצת על החגים. את בעצם נולדת בל"ג בעומר. אני נולדתי בל"ג בעומר, כן. היה נהוג לחגוג יום הולדת? לא. לא חגגו יום הולדת, ואת ל"ג בעומר, איך ציינו? ל"ג בעומר, היה ערב בבית הכנסת שהדליקו, היו, איך קוראים לזה, כמו, היו מורידים אותם מלמעלה, נדיל קראנו להם, נדיל. והורידו אותם, היו כל הזמן למעלה, הורידו אותם למעלה וכל אחד הדליק, וכל אחד שקנה אחד שילם כסף עבור זה, וזה היה ערב, זה היה יותר לגברים, יותר זה, אנשים גם היו שם, והיה ערב חגיגי, ערב ל"ג בעומר. היו גם מדליקים נרות לצדיקים בזמנים מסוימים? כן, בבית כנסת לא בית כנסת שלנו, גם שלנו, אבל בית כנסת שיש עכשיו במוזיאון בירושלים, עשו משהו כמו תלת ממדי על בית הכנסת הזה, כנסת... אז מה היו עושים בבית כנסת? אז שם היינו בכל יום כיפור, יום לפני, לא ביום כיפור, ערב כיפור נוהגות לנסוע לשם או ללכת ברגל לשם ולהדליק שמן. נשים? כן. נשים לפני כיפור? נשים, הדלקנו ו... נר למי? היינו מבקשים כל מיני... מדליקות נר ומבקשות? מבקשות, כן. מה? כל מיני תפילות לילדים ולעצמנו. והנר והיה לצדיק מסוים, או ככה מדליקות ומבקשות? מדליקות ומבקשות, כן. כן. והייתם עושים? אני הייתי, כשהייתי נשואה, כשהייתי בתור ילדה, לא זוכרת שהלכתי לשם. בתור נשואה הלכתי כאילו כבוד עם חמותי ועם אימא שלי, כדי להדליק שם. לפני שהיית נשואה, היית מדליקה נרות שבת? כן, הדלקנו נרות שבת. לא היה כל כך נהוג בחלב להדליק נרות שבת. משום מה, אבא שלי כן, אני זוכרת שהוא כן הדליק נרות עם שמן. אבא הדליק. הוא הכין, לא, אמא שלי הדליקה, הוא הכין אותם, שם אותם, אמא שלי הדליקה. ומי עוד היה מדליק, אני לא יודעת, אני יודעת שלא היה נהוג. אבל
שהתחלנו לנסוע לחוץ לארץ, ויותר התחיל, כאילו, אנשים נסעו וראו שבעצם כל שבת מדליקים נרות שבת, נשים מדליקות נרות שבת, ובארץ ככה הבאנו הרבה מנהגים כאילו משם. ואז התחלנו, ואז התחיל, היה הרב, זיכרון ברכה, הרב אדמון כהן, הוא שהכניס את זה, והוא היה עושה כל שבת, שולח נרות עם הברכה, עם זה, כן, והיינו... ואז היית מדליקה 2 נרות? כן. וגם לפני שהתחתנת, או רק אחרי שהתחתנת? רק אחרי שהתחתנתי. לפני שהתחתנתי, אמא שלי הדליקה. כן, כן. אנשים יותר אמרו, כאילו, בין קודש לחול וכל זה, עם האור. כן. עם ה... כן. כדי להכניס את השבת כן, ולהוציא בדיוק, אותה. ולהוציא את השבת. ואז ההדלקה זה רק מהחתונה, ואיך הכרת את בעלך? איך הכרתי? זה שיתחו בינינו. שיתחו בינינו. אני הייתי בת 16. 16 שיצאנו ביחד. עוד היית בתיכון. וכאילו הכירו לו איתי, והוא בהתחלה אמר ילדה, אני לא רוצה, כן רוצה, ואחר כך כן יצאנו. בן כמה הוא היה? הוא היה בין 28 ל-9, ככה. ויצאנו, היה סיפור. מה? היה סיפור, לא יודעת אם אני אספר את זה. הרב שלה, אני לא יודעת אם אני אכנס לזה. היה סיפור מאוד לא נעים. בקיצור, שהפרידו בינינו. לא... אבא שלי לא רצה שנתחתן, כי חיים עשה, אני לא יודעת, בשבת אולי הוא כתב, אולי עשה מבחנים. לא היה ברמה הדתית, בואי נגיד, לא להכניס את הכל. כן, לא היה מספיק דתי. לא היה ברמה הדתית שלנו, אבא שלי רב, ורב הקהילה קצת התנגד לזה, ואמר לאבא שלי שלא, הבת שלך לא מתאימה לבחור הזה, ובאמת שאנחנו לא הפסקנו, לא יצאנו יותר. בינתיים הוא יצא, אני המשכתי עם הבית ספר, הוא יצא עם הרבה ברור, הוא היה כבר רופא ועבד וזה. יום אחד, אבא שלי היה בין מה שהוא גם עושה בקהילה, היה אחראי על התרמות. היינו כל, נגיד, בחורה שאין להם כסף, אין להם בחינה כלכלית, לא, היה הולך, מתרים אנשים שהם עמידים. יש לנו בחורה שאנחנו רוצים, יש לה חבר, יש לה בחור, רוצים לחתן אותם, מה אתם יכולים לעזור? בין אלה שהלך אליהם, עלה למרפאה של חיים. הוא אמר לו, יש לנו בחורה שאנחנו רוצים לחתן אותה, ואנחנו רוצים תרומה. הוא אומר לו, קודם כל, לך תחתן את הבת שלך, אחר כך תחתן אחרות. ואני חושבת שזה באמת מאוד השפיע על אבא שלי. וכמובן, הוא שלח לו אישור שהוא יכול כאילו עוד פעם להציע, והתחלנו לצאת, ואחרי חצי שנה התחתנו. איפה התחתנתם? בבית הספר שם, כל החתונות, הרוב בבית ספר, יש שם אולם גדול, אולם ההפסקות כאילו של התלמידים. אז אחר הצהריים היה יותר מצוחצח, יותר ריק, והיו שם מתקינים את החופה, ועשו חתונה. הרב לא בא לחתונה שלי, לא בא לחתונה. הרב של הקהילה, בגלל שהוא התנגד. לא היה בחתונה, הוא בדרך כלל לא עושה את החתונות. אבא שלי קידש, בא הרב חמרה, אני לא יודעת, שמעתם עליו, מדמשק, זיכרונו לברכה, הרב אברהם חמרה. היה גם, והיה הרב זעפרני, כאילו הקהילה היו. רק הרב לא היה, הרב לא היה. אז אסר גם על התלמידים שלא יבואו. חלק בא, חלק לא בא. בקיצור, זה מה שהיה.
התחתנו. כן, ואז בעצם בעלך הוא היה רופא ואת עבדת? אני לא, אמרתי לך שוב זה עדיין פעם, לא מקובל. ובכלל, לא מקובל, ובכלל, מה אני צריכה, בעלי רופא, ומבחינה כלכלית הוא מרוויח טוב, מה היא צריכה לצאת, לעזב את הילדים ולצאת לעבוד. זה לא הייתה מודעות לעבודה שהאישה צריכה לצאת וצריכה, לא, זה לא הייתה ככה. אם יוצאת לעבוד, זה אומר שהיא צריכה כסף. חייבת את הכסף. ומה, אני לא הייתי צריכה את הכסף הזה. אז לא עבדתי, התעסקתי באמת לגדל את הילדים. בגיל 18, גיל 17 התחתנתי, 18 כבר הייתה לי הבת שלי, קטי. ולקראת החתונה, מי נניח הכין אותך לחתונה, לנישואים? אמא שלי. אמא. אמא שלי. זה כאילו היה מקובל שאמא מעבירה לבת? כן, היא דיברה איתי, תארי לך בגיל 17 גם. כן. אבל אמא שלי, כן, היא הסבירה לי ודיברה איתי והכינה אותי. כן, והחתונה היא הקידוש בבית הכנסת. אבל לפני החתונה היה משהו? לפני החתונה, המקווה. המקווה. שאיפה המקווה היה אצלכם? ליד הבית כנסת, ליד הבית ספר. בית כנסת, בית ספר, המקווה. אותו קיר, כאילו כולם. הייתה שם בלנית? בלנית, כן. ואז אמא לקחה אותך ועוד נשים? נשים ועוד נשים, והיו עושים כיבוד, וכן. זאת אומרת, זה טקס. לא טקס כמו ממש כאילו זה, אבל טקס, כן. ויש עוד איזה טקס לפני החתונה שעושים? לפני החתונה, לא. זה היה, אולי היה ארדל ג'אז משהו. כאילו שמים את כל הבגדים שקנו לי, שמים אותם ובאים אנשים, רואים, שולחן אוכל. לא זוכרת אם בכלל היה לי דבר כזה. וזהו, החתונה. בלילה של החתונה, בערב של החתונה, אחרי הקידוש, חוזרים לבית של החתן. יש ערב. פה כל האנשים שהיו בחתונה, הם באים זוגות, עושים 7 ברכות. בבית של החתן. קוראים לו פטרת. זה 7 ברכות? זה 7 ברכות, פטרת קראו לו. וכן, וכיבדו לא שולחנות, אלא כיבוד. רגיל, שוקולד, מלבס. ככה כל אלה? כן, עוגיות שקדים. והיה משהו מאוד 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 חשוב ומאוד צריך, ואין דבר כזה בלי. שרב לוז, מיץ שקדים. מיץ שקדים שעשו אותו בבית, לא, כאילו, קנו שקדים, פתחו אחד, הוציאו את הקליפה, כאילו, הפרידו את הקליפה אחד, טחנו את זה, בישלו את זה עם סוכר, ואז הוסיפו מים עם קרח, זה היה חייב, שרבלוז. זה הדבר. ואם אני הולכת, כאילו, בתור קלה למישהו מבקר, דבר ראשון היו מכבדים אותי את זה. כאילו משקה חגיגי? משקה, במיוחד כאילו בחתונות, לקלות, לאירוסין, לא, בעצם היה אירוסין, היו אירוסין, כן. איפה עשיתם? אצלי, בבית של ההורים. לא היה נהוג לעשות מחוץ, אחר כך עם הזמן, כן, היו עושים בבית מלון, בסלון, באולם, אבל בזמני אני לא, אלה החתונות היו. ככה חתונות, וככה זה. ואחרי 7 ברכות, איפה הלכתם לגור? היה לנו, שכרנו דירה, קצת רחוקה מההורים. מה זה רחוקה? יחסית מהיהודים. היהודים גרו כולה הרוב בשכונה, אנחנו לא מצאנו שם, מצאנו קצת 10 דקות הליכה אולי. גרנו בבית שלנו. כן. 7 ברכות זה על הערב הזה רק, לא, זה הערב הזה, לא. ערב אחד. ערב אחד, הערב הזה, כן. ואחר כך נסענו לדמשק,
שכאילו למחרת נסענו דמשק, שבוע היינו, שבוע דבש. ירח דבש. ירח דבש. מה עשיתם שם בדמשק? טיילנו, יש לו אחות שם, היינו אצלה בבית. ככה, טיילנו, הזמינו אותנו הרבה בגלל כיוון שהוא למד בדמשק, הרבה מכירים אותו, והרבה רצו לשדך לו וזה, אז פתאום הוא חזר עם כלה. אז הם הזמינו אותנו, רצו לראות אותו עם הכלה, מי זאת הכלה, מי זאת הכלה. כן. זהו. בת מצווה נהגו לעשות? לא, בת מצווה, ציינו בפנייך? דבר ראשון, לא. פעם ראשונה ידעתי את זה, התוודעתי לזה, הגענו לארץ, הבת שלי הייתה בת 11, הגענו ביולי, הבת שלי הייתה בת 11, בפסח, באפריל, עשינו לה בת מצווה. שמענו שכאילו עושים בת מצווה לבנות, זה היה ליל הסדר, אני הזמנתי את כל הגיסות שלי, אחים של חיים כבר היו פה, בארץ, ולי היה אח אחד רק פה, כל המשפחה בפנמה. אז גם הזמנתי אותו, והיו אצלי ליל הסדר, עשינו לה בת מצווה משפחתי. משפחתי. אז לך בעצם לא אמרו, עכשיו את בת 12, הגעת לגיל? לא ידענו את זה. כן. אני לא ידענו את זה. וראשי חודשים, נשים היו מציינות את זה באיזשהו אופן? לא. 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 לא היה זה משהו... לא, גם לא היו הכנות חלב ולא... הפרשת חלב, לא. ראש חודש גם לא משהו... לא. כן. חודש טוב, כאילו ראש חודש יודעים שעכשיו ראש חודש עברי, אבל נהגנו יותר לפי הלועזי. כן. לפי הלועזי הרבה. הייתם לובשים משהו קצת אחר בראש חודש, או רק... לא. לבשנו משהו לבן, בתשעה באב, באחרת צהריים דווקא, אחרת צהריים לבשנו לבן, כי זה היה, גם שכחתי את המילה מה אמרנו פה, נחמו, ולערייס בדחמו. ליל תנחמו ולערייס בדחמו. את יודעת מה זה? תגידי. כאילו ליל תנחמו, זה היה נחמו, והחתנים הם כאילו באים בהמוניהם, החתן. אז הבנות היו מתלבשות לבן אחרת צהריים, והולכות לבית הכנסת, בתשעה באב, אחרת צהריים. אחרת צהריים גם ניקינו את הבית, וגם הכל כאילו, אחרת צהריים נכנס נחמו, כאילו, זהו, אנחנו כבר... מנקים את כל המנהגי אבלות. הכל, כן, כל האבל עבר, והלכנו לבית הכנסת, הבנות. איזה מנהגי אבלות היו לכם לפני תשעה באב? בימים שלפני? לא הלכנו, נגיד שזה היה 7 ימים, לא 10 ימים, זה 7 ימים. התעסקין, אני חושבת, לא יודעת מה קראנו לו. לא הלכנו לבריכה, לא היינו הולכים לבריכה כל כך, אבל לא הלכנו, נגיד, לא טיילנו, לא עשינו שום דבר שהיה יכול לסכן אותנו, כי היה יכול לקרות בשבוע הזה. וגם היו דברים שלא הייתם אוכלים בימים האלה? חלבי רק. בשרי לא טעמנו. שבוע בשרי לא אכלנו. לילדים כן, תינוקות כן נתנו להם, אבל אנחנו, שבוע זה של חלבי. זה היה שבוע כיפי כזה. חלבי. וכן, זהו. עד עכשיו, עד היום. כן. בספירת העומר היו לכם איזה שהם מנהגים? אם את זוכרת? בספירת העומר, לא. לא משהו מיוחד. כן. לא משהו מיוחד. והייתם צמים בכל הצומות? זאת אומרת, 10 בטבת, תענית אסתר? כן. גם נשים? כן, גם אנשים הקפידו לצום, כן. כן. אז בעצם נולדו לכם 4 ילדים, נכון? שומרים. שומרים. ואיך זה בעצם לגדל שם הילדים כשכבר
קהילה יהודית הולכת ומתמעטת? זה לא קל. אני, סיפר חיים, אני חושבת שבשנת 79 ההורים שלי עזבו. הייתה לי אחות נשואה שם, גם שנה אחרי היא גם עזבה, ונשארתי אני לבד בעצם עם המשפחה. ואמא ואבא של בעלי, ויש לו אח שם גם. חברות, היו לי הרבה חברות. באמת היה מאוד מאוד קשה. לי אישית היה מאוד קשה שההורים שלי לא היו. גידלתי את הילדים לבד, היה רק עזרא, השני היה בין חודשים כשהם נסעו, הם יצאו מאצלי, מהבית, ממש בשקט. הם... איך הם יצאו? איך הם יצאו? איך הם יצאו? הם אמרו שהם נוסעים לטייל או ש... מאצלי, כאילו, אני ידעתי, כן, אני ידעתי. אף אחד לא ידע. אף אחד לא אמרו לאף אחד. הם ברחו עם איש שלקח אותם, ברחו ברגל. לאן? לטורקיה, לסקנדרון, גם אנחנו, לנטקיה. ומשם לארץ. לא היה קל, אבל ההורים שלי היו עם 4 ילדים כבר, לא, כל האחים שלי כבר עזבו, שהיו צעירים, בתור רווקים. הם כבר היו באו לארץ, יש אחד עדיין בארץ, והשאר עזבו. הם בפנמה, הרוב. אז ההורים בעצם ברחו דרך טורקיה? דרך טורקיה לארץ, בארץ אני חושבת כמה חודשים. לא הסתדר עבודה לאבא שלי, גם לא אחים שלי, וגם היה להם קשה, היה להם כמה, ושמו אותם בנתניה, שבדרך כלל החרבים, את יודעת, הם כולם, הם בבת ים, בחולון, בת ים, הם שמו אותם במעון עולים בנתניה. בכלל היה מאוד קשה, היה להם. ועזבו, מפה נסעו לפנמה, לאחותי, ומשם ואת בעצם נשארת? אני נשארתי. אתם חשבתם לעזוב? אנחנו לא כל כך רצינו לעזוב, כי ההורים של בעלי הם מבוגרים, וחיים בשבילהם זה היה הכל, הוא הרופא, והוא הבן הגדול, הם היו חולים, הוא היה יום עובר דרכם, נותן את האינסולין לאבא שלו, יום. בעצם המרפאה הראשונה שלו הייתה בבית שלהם. ולא חשבנו, והיה מאוד, עבד, כאילו, היה כרופא, באמת, יאמר לזכותו, הוא היה רופא משכמו ומעלה, ממש, כאילו, אהבו אותו מכל לא רק יהודים, היו לו קליינטים ערבים, מוסלמים, נוצרים, מכל העיר. וגם מחוץ לעיר, מהכפרים, היו באים אליו. ממש, היה ממלא מרפאה עד למטה. זאת אומרת, רוב הזמן היה לכם הרגשתם שטוב לכם שם? היה לנו טוב. מבחינה כלכלית חיינו ברמה טובה, רמה גבוהה. אמרתי לך שגם מבחינת אנטישמיות כבר פחות זה היה. גם הייתה לו מרפאה פרטית, מרפאה שלו. היה לנו כאילו מעמד בקהילה. ואומנם שהיו איזה 600 איש, אולי פחות גם כן. אני חושבת שפחות גם כן. ותראי, ישראל כל הזמן בראש. לעזוב שם, זה כל הזמן חשבנו על זה. זה הרי החלום, מתי אנחנו עוזבים. כן. לא קנינו דירה, לא קנינו, כי אנחנו לא רוצים להשאיר, כן קנה מרפאה, כן היה לו מרפאה, והיה רכב, התלבשנו, הכל, הבגדים שלנו זה היה made in Italy ו-made in France, אבל לעזוב שם זה היה החלום, זה היה היעד. בגלל זה יהודים לא קנו שם בתים? כן, יש כאלה שקנו, יש כאלה שזה, אבל זה היה היעד, לצאת, אנחנו יום אחד עוזבים. מתי?
אני מאז שהייתי קטנה, אני יודעת שאנחנו עוזבים את חלב. וככה חיינו על זמן שאול, כאילו כל הזמן. ובעצם הילדים לאט לאט נולדים, ויש, אני מניחה, כבר פחות ופחות ילדים בשכבה שלהם, בקהילה? כן, יש אנשים. בשלב מסוים, אסד נתן דרכונים, אבל השאירו בני ערובה. נתן לחלק מהמשפחה, וחלק נשאר. הרבה משפחות, את יכולה להגיד שרוב המשפחות, הם עזבו, לקחו את זה כפתרון, כאילו עזבו חלק, האמא עם הבנות, נשאר אבא עם בן או עם שני בנים, ונסע אחריה או ברח, אבל יכול להיות אחריה בשנתיים 3. אני לא רציתי לעשות את זה, והיה אפשר. נסעתי להורים שלי, לפנמה, יצא לי לנסוע עם 3 הילדים שלי, וחיים נשאר בחלב. נסעתי עם חיים ו2 ילדים, ונשארו 2 בחלב. אבל בשום אופן, אני אמרתי, כמוהם, אין, כאילו, אני לא אסע, אקח לבד. וחלק השני, באיזה ילד במי לבחור? כן. במי לבחור? כן. בשום אופן, או כולנו יחד או אף אחד. נשארים בינתיים עד שתבוא ישועה. בינתיים... איך באה ישועה? איך באה ישועה? היינו בפנמה, אני וחיים ו2 ילדים. משה היה בן חצי שנה קטן, ויוסי. אני חושבת שיוסי, כן, יוסי היה בן... ושני ילדים נשארנו אצל חמותי. היינו שבת אחרונה, הייתה איזו חתונה שם, משהו, אירוע משפחתי. שבת אחרונה שהיינו צריכים למחרת ביום ראשון לעזוב ולבוא, לחזור לחלב, הזמינו אותנו חבר של חיים. חברים שלנו הזמינו אותנו, שבת בר מצווה היה להם, משהו כזה, הזמינו אותנו. כל האנשים, מה זה, כאילו, מה אתם עוזבים? מחר חוזרים, כולם חלבים. מחר אתם חוזרים לחלב, אז היו רגשות מעורבים. יש כאלה שאמרו, איזה כיף לכם, ויש כאלה, וואו, מצקנים שאתם חוזרים. ובאמצע ככה בא מישהו, לקח אותנו לצד, ושאל, האם אתם רוצים לעזוב? אמרנו לו, כן, אנחנו מאוד רוצים, אבל לא יודעים איך. לא, אנחנו כולן, הוא אמר, אתם לא רוצים להישאר ונביא לכם 2 ילדים? אמרת לו, לא, שום אופן לא. אני לא אתן להם לבוא, איך, באיזה דרך? להבריח 2 ילדים קטנים, הבת שלי בת 10, בת 11 והשני בן 9, בשום אופן לא, אנחנו נחזור. אז הוא אמר אני עובד עם הסוכנות, ויש לי קשרים, ואנחנו נעבוד על זה שנוציא אתכם משם. מישהו יתקשר אליכם, ויגיד לכם שיש כנס בצרפת, כנס רפואי בצרפת, תתכוננו. וכך ימשיך להתקשר מדי פעם, עד שלא אמר משהו, אבל אמר, אתם צריכים לדעת שמילת המפתח, הקוד בינינו הוא טאוס, שזה בעברית הטווס. יבוא מישהו להגיד לכם, אני הטווס, הוא זה שיקח אתכם. סיימנו את האירוע, שבת, חזרנו הביתה, למחרת חזרנו להורים שלי כמובן, ולמחרת לא דיברנו על זה בכלל. למחרת טסנו לחלב חזרה, הם עברו 2 חודשים, 3, ככה, אפילו שכחנו מזה. ערב אחד, אנחנו רגילים שמתקשרים לחיים בלילה, שם אין מיון, אין מוקד, אין זה, אנשים מתקשרים, רופא פרטי, בוא אליי. אז אנחנו מאוד רגילים בלילה מתקשרים אליו, היה טלפון בלילה, הוא קם לענות, אני רואה אותו שלא הלך לביקור בית, בדרך כלל הוא קם, הולך לביקור בית, הוא חזר למיטה. מה קרה? אמרתי לו, מה, הם לא רוצים או מה? הוא אומר לי, לא, התקשרו, אמרו שיש כנס בצרפת. לעשות הרבה עם זה אין לנו, אין מה לעשות. וואו, מה אתה אומר? אז מה זה אומר? עבר גם כן איזה חודש ככה, קיבלנו עוד טלפון.
הכנס מתקרב, אנחנו לא שכחנו אתכם, אתם מוזמנים לכנס, אתה מוזמן לכנס רפואי בצרפת, תכינו את עצמכם. בסדר, סיפר לי גם בלילה, הטלפונים בלילה, גם אין הרבה מה לעשות עם זה. בסדר, כנס בינתיים לא יודעים כלום, אין מה לעשות, אין לך למכור, אין לך להעביר דברים, אין לספר לאף אחד, לא לילדים אפילו, ביני ובינו, זהו. יום אחד אני ככה בבית, זה היה בבית, אני זוכרת, היו לי כאבי, היה לי דלקת חזקה, הייתה לי באוזניים, בא לקחת אותי לרופא אף אוזן, חבר שלו, ואז אני רואה אותו, לא אותו בן אדם, מה קרה? איזה הפרצוף? הוא אומר לי, בואי תרדי לאוטו ואני אספר לך. הרופא מחכה לנו. ירדתי. הוא אומר לי, הייתי במרפאה מלא אנשים ממש עד למטה. מישהו מהחולים, ישב עם חליפה עניבה, ישב עם עיתון, חיכה בשקט לתור שלו. הגיע התור שלו, שם יש מזכירה נוצריה, והיא ישבה, אמרה לו, התור שלך, היא הייתה עושה את הסדר בחוץ. אמרה לו, התור שלך נכנס, האיש הזה נכנס, חיכה המון בתור שלו, נכנס, ישב אצלו, הוא אומר לו, דוקטור, כואב לי הראש, כואב לי הבטן, כואבת לי הרגל. הוא אומר לו, אבל תחליט, מה כואב לך? אין לי כל כך הרבה זמן. הוא אומר לו, גם לי אין לי זמן הרבה. אני הטווס, ואז חיים מרוב, התגובה שלו הייתה, צא החוצה מיד. הוא אומר לו, הכל בסדר, אני הטווס, תרגע, הכל בסדר, אני הטווס. מחר יום רביעי, לא, זה היה יום שני, יום רביעי, תלך לבית הכנסת בבוקר. אם אתה שומע שם, בבית הכנסת זה היה חיי החברה בבית הכנסת. כל הרכילות, כל החדשות, זה בבית הכנסת ממש בסודי סודות. תלך לבית הכנסת ותשמע, אם תשמע שמישהו ברח, אז אתם שבוע אחרי. אם לא, אז תדע אתם ביום רביעי אחר הצהריים, אני עוד אגיד לך עוד פרטים, אם יש צורך. אז הוא סיפר לי באוטו את כל זה, ובאמת התחלנו להיכנס ללחץ, אבל שוב פעם, אין מה לעשות עם זה. לא מספרים, יש לך משהו פה שאת לא יכולה להגיד לאף אחד, רק אני והוא, בלי הילדים, לא הילדים כמובן לא משתפים אותם, לא חברות, שהן חברות טובות שלי, לא אמא שלו, לא אבא שלו כבר נפטר, אף אחד, דודה הייתה לי שם, לא סיפרנו לאף אחד. ביום רביעי הלך לבית הכנסת, חזר, הוא אומר לי, יש איש שברח, איש עם הבן שלו, שאשתו לפני, לא יודעת, שנתיים אולי, עזבה עם 3 בנות לארצות הברית, ועכשיו האיש הזה עם הבן שלו, הוא ברח. האיש הזה ברח אולי תקופה לפני, ונתפס, והיה בכלא, מסכן הרבה זמן, ויצא ועוד פעם ניסה את מזלו והגיע ברוך השם. הילד הזה היה חבר של הבן שלי טוב, ותכף תדעי למה, כאילו אני אומרת לך, ואנחנו שבוע אחרי, אבל שוב פעם אין מה לעשות עם זה. אנחנו רק טוחנים את זה בינינו. לאן אנחנו נוסעים? אנחנו לא יודעים, אי ודאות, כי לא יודעים כלום. אי ודאות, מה יש בארץ ישראל? אנחנו יודעים אחיות שלו שם, יש לי אח פה, אבל מה יש? ואנחנו אמרנו, מארץ ישראל לא יוצאים, אנחנו רק לארץ ישראל. אבל איך בורחים? מה עושים ברגל? איך עם 4 ילדים? האמת לא חשבנו, אבל לא התעמקנו, לא כל כך, כי אם היינו חושבים על זה, יותר מדי, לא היינו עושים את זה. כן. לא היינו עושים את זה. לקחת אחריות על 4 ילדים, זה לא אחראי. כן. לא אחראי בכלל. אז חיכיתם שבוע? חיכינו שבוע.
היום האחרון רק, בעלי סיפר לאמא שלו, היה בשבילה טראומה. חיים וריטה נוסעים, זה בשבילה הכל והילדים. זה היה היום שצריך לתת תעודות לילדים. הלכתי איתם לבית ספר, תעודות סוף שנה. הלכתי איתם לבית ספר, קיבלתי את התעודות שלהם, היו באמת תלמידים טובים. באיזה שנה זה היה? באיזה שנה זה היה? זה שנת 87. זה היה יום ירושלים. עברתי בדרך לשתי חברות טובות שלי, ישבתי איתם, דיברנו, כל הדיבורים, כל הסיפורים, זה קיבל דרכון, זה קיבל אישור, זה השאיר אשתו, זה נשאר בעלה, זה, ואני לא מספרת כלום. תגידי משהו, אני לא אומרת, לא, משתתפת איתם בשיחה רגילה, שום דבר. אני יודעת שאוהבים אצלי מגף כזה, סמלה כזו, אז לקחתי להם כמתנה, נתתי להם, כי אני לא לוקחת איתי, חבל. הכל נשאר. אז הם הבינו? אם נתת להם? לא הבינו, מתנה. לא היה טוב עליי, את אהבת את זה. נפרדתי מהם, כאילו בלי להגיד כלום. כרגיל. בלי להגיד שלום, ביי, להתראות, הסתכלתי עליהם, הלכתי. משם לדודה שלי, גם ישבתי אצלה, דיברתי איתה וזה, וגם עזבתי וחזרתי הביתה. חזרנו לבית של חמותי, אכלנו צהריים, משם באמת נפרדנו, אבל בשקט, בלי דמעות, בלי קולות, בלי כלום. ממש זה הביא את אחותו מדמשק, אחותו היא גרה בדמשק נשואה. הביאו אותה, אמרו לה, אמא שלה חולה מאוד, שתבוא דחוף, אז היא באה ובאמת נפרדנו גם ממנה, אבל באמת בשקט, כל השכנים ערבים, אף אחד לא ידע, אכלנו צהריים, אמרנו להם ביי ויצאנו. באנו הביתה, התחילו שכנים. זה היה יום לפני חג הפיטר. זה היום האחרון של רמדאן. עיד אל-פיטר הוא יום האחרון של רמדאן. בערב הם מנקים והם זה, כי מחרת יכול להיות, מכריזים על החג. אני לא יודעת, הם רואים אם יש ירח או אין, לא יודעת, משהו, יש להם את הספירות שלהם. כן. יכול להיות שזה נדחה ביום, יכול להיות שכן למחרת, וביום הזה אין בלילה ירח. וזה היה יום בחר אותו המבריח, שלא יהיה ירח, שלא יראו אותנו, אף אחד לא, יהיה חושך מוחלט. והתחילו שכנות, את יודעת, זה צריך מברשת, זה צריך מגב, זה צריך לפני חג. באו לקחת ממני, נתתי להם בשמחה. מרוב זה יצאתי, אמרתי להם, אני מנקה את המדרגות, אני מתנדבת לנקות את המדרגות מרוב לחץ. הילדים, שלחתי אותם הגדולים, שני הגדולים לישון, קטי ועזרא, וסיפרתי להם. אחרי כבר שהיינו בבית, אני יודעת שלא יוצאים, לקחתי אותם לחדר, אמרתי להם, אנחנו בורחים לארץ ישראל. אנחנו בורחים ברגל. כבר היה, הטווס היה אצל חיים, ואמר לו שאנחנו ברגל, ותביאו איתכם תיק קטן, 2 בקבוקים לילד הקטן, חיתולים בשבילו, 2 כיסויי ראש לאמא ולבת, וזהו, כלום. זה התיק שאתה מביא איתך. והוא אמר לו הכל ברגל ויעבור והכל בסדר וזה. אז אני ידעתי שזה ברגל, מה אני צריכה להביא איתי, רק ככה ידענו. אז אני סיפרתי להם שאנחנו ככה עוזבים לארץ ישראל, וזו הייתה התרגשות גדולה לילדים עצמם. להגיע לארץ, זה החזון. תראה, אני כולי רועדת.
תלכו לישון, כי אנחנו כדרך ארוכה ואנחנו הולכים, ואתם גדולים. יוסי ומשה אנחנו נרים, אבל אתכם לא. אתם תלכו איתנו, כמונו כמוכם. אז כדאי לכם להיכנס לישון קצת. נכנסו שני, אבל מה נעשה עם התיקים שלנו? מה נעשה עם הספרים? מה נעשה עם המשחקים? מה נעשה עם הסיפורים? מה נעשה עם התמונות שלנו? אמרתי להם שום דבר. לא מסתכלים אחורה, קדימה. אנחנו נפצה אתכם בעזרת השם בארץ ישראל, נקנה את הכל. אנחנו לא יודעים כלום על ארץ ישראל. כן. אנחנו נקנה לכם את הכל. לא לוקחים כלום, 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 כלום. כל אחד היה לו טיליון זהב, שמתי לו עליו, ואני שמתי מה שיש לי, דברים. כשהייתי אצל ההורים, הוצאתי את קצת תכשיטים משלי, בלי שום זה, שמתי אצלהם. בלי לדעת, כאילו ידעתי. בפנמה. בפנמה. זה היה אצל אבא שלי. אנחנו ככה וככה הבנו עד שכל המוסלמים נכנסו לבתים שלהם כדי לאכול. זה היה זמן האוכל, אחרי הצום. ככה חיכינו. בעלי כן הלך לבית הכנסת, לעבודה, אמר לה לאחות הנוצריה, אל תבואי אחר הצהריים, קחי חופש. אומרת, אבל למה? אומר לה, קחי חופש, אבל קחי את כל הדברים שלך האישיים. היה לה הרבה, הייתה סורגת, קחי את כל הדברים האישיים שלך, שמעתי שיש הרבה גנבים. מה אתה אומר? מרוב שמחה על החופש, לא שאלה הרבה שאלות. אספה את הדברים שלה ויצאה. הלכה משם, בעלי הלך לבית הכנסת, שלחתי את יוסי. הבנים היינו שולחים אותם לתלמוד תורה, לאותו בית ספר, אחרת צהריים, כל הבנים היו הולכים, מתחילים ללמוד תורה וכל התורה, מתחיל ללמוד ולהתפלל וכל זה. יוסי בן 5, כבר התחיל ללמוד. שלחתי אותו, יוסי לא יודע כמובן, עזרא בגלל שאמרתי לו, אמרתי לו, אתה חולה במיטה. זוכרת, התקשר המורה שלו, חבל, אבל הוא מפסיד. אמרתי לו, חולה, יש לו חום, אני לא יכולה לשלוח אותו. טוב, אין מה לעשות. חיים הלך לבית הכנסת, פתח קצת את המרפאה, כאילו לא היו לו חולים, פתח קצת את המרפאה, חזר, מי שפגש אותו, שלום, שלום, הכל בסדר. הביא את יוסי מבית הכנסת וחזר הביתה, ואני כבר הכנתי את התיק הזה הקטן, תיק בד, צבע בורדו, זוכרת אותו עד עכשיו. יצאנו, ירדנו למטה, שכחתי את התיק הזה. וזה בקבוקים, וזה חיתולים, תינוק. אמרתי לו, אני עולה למעלה חזרה, עליתי למעלה חזרה, תופס אותי השכן, שהוא מנהל בית הספר אצלנו, המנהל המוסלמי שלנו. כן, הוא המפקח, אח שלו היה המנהל, הוא המפקח. לאן את הולכת? ואשתו עמדה, ובדיוק הם עובדים לקראת החג עיד אל-פיטר, ומבשלים וזה. לאן? אמרתי להם, אנחנו יוצאים, הולכים לעשות על האש עם חברים. בגלל זה את לבושה? אמרתי להם, אולי קר, אולי זה, אז שמתי משהו מעליי. הלכתי עם ג'ינס, מכנס ג'ינס, ויצאנו. אבל אל תשכחי, מחר חג, מחר על הבוקר את מורידה לי את הילדים. אמרתי לה, בטח. אמרתי, הלוואי ולא. אם אני מורידה לה, זה אומר שהחזירו אותנו או משהו. הם אהבו אותנו מאוד, מאוד, באמת. וירדנו, עליתי חזרה, פתחתי את הדלת אחרי שנעלנו מלמעלה, מלמטה, פתחתי, לקחתי את התיק, תלשתי את המזוזה, בגלל זה אני אומרת לך, המזוזה מבפנים. תלשתי את המזוזה, שמתי בכיס של הדלת, כיס של הג'ינס, וככה יצאתי, נעלתי חזרה, יצאתי, הלכתי, אנחנו עלינו לרכב. ככה התוכנית הייתה שאת מגיעה ליד האוניברסיטה, מגיעים ליד האוניברסיטה. שמה אתם יורדים מהאוטו. ליד האוניברסיטה בדמשק? בחלב, כל זה בחלב. אוניברסיטה של חלב, אתם יורדים משם, לוקחים מונית,
כאילו לבלבל את האויב. לוקחים מונית לנקודה אחרת, שם אתם תראו אותי, אני עם אוטו לבן, הוא מספר לו לחיים, עם אוטו לבן בא לקחת אתכם. וכך היה. הכננו את הרכב מול האוניברסיטה שם, ירדנו, עצרנו מונית, עלינו במונית. כמובן, כמו שאמרתי לך, מכירים אותו הרבה, לא פחות אנשים, שלום, שלום, אמרו לו, עמדנו שם, אבל פחדנו, ממש פחד מוות. אבל עמדנו שם, ופתאום עבר אוטו, רכב בצבע לבן. הוא אמר, ככה הוא הוציא את הראש, הוא אמר, אני הטווס. חיים הכיר אותו. עלינו, חיים לידו, אני וארבעת הילדים מאחור. התינוק עליי, קטי מצד שני של החלון, עזרא ויוסי באמצע. וכך עלינו, וכך כל הדרך, הוא הולך, הוא אמר, אני עכשיו נסיע אתכם דרך כפרים ערביים. כל כפר אני אגיד לכם את השם שלו, ואתם צריכים לזכור את השם של הכפר. כי אם מישהו יעצור אותנו, יגיד לאן, נגיד לו את עם כיסוי ראש, הבת שלך עם כיסוי ראש, הולכים לבקר משפחה בכפר זה וזה. שתדעו איזה כפר. Okay. וכך היה, עלינו, וכל כפר אומר, עכשיו הגענו לכפר עזה, עכשיו הגענו לכפר זה. הדרך עד זה היה כבר חושך, 8:30, לא רואים כלום, לילה, חושך, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו. לא יודעים, רק ראינו שהוא עצר, הוא עשה הבהוב, הוא הבהב באורות שלו, הוא נתן פעמיים, קיבל מרחוק פעם אחת, נתן פעמיים, קיבל מרחוק, ופתאום אנחנו, ככה אני יושבת מאחור, ליד החלון, הבת שלי, שני גברים גדולים כאלה, נכנסו דרך הדלת, אחד הוא הזיז אותי ככה חזק וישב, והשני לקטי. התחלנו לצחוק, הוא אומר, אלה מוסטפא ומוחמד. אלה ילכו איתכם כל הדרך. חייבים לשמוע, להיות ממושמעים, לשמוע בקולם. מה שיגידו לכם, תעשו, כי הם המלווים. ואתה, אנחנו כבר התרגלנו אליו, ומה איתך? לא, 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 אתם לא מכירים אותי, לא יודעים, אנחנו לא יודעים את השם שלו, חוץ מהטווס. לא מכירים אותי, לא יודעים מי אני, כלום, כלום, כלום. הוא גם היה ערבי, הטווס? כן. נתן לו בעלי כסף, לא היה אמור לתת לו, נתן לו גם, הוא לקח, הוא לא גם לוקח, כי הוא מקבל הכל מפה, כן. מהסוג. ונסע. ואנחנו ירדנו, הלכנו איזה חצי שעה, הוא אמר, אדמה והכל בוץ, והכל, הוא אמר, פה אתם יושבים, אנחנו נשב פה, אתם רואים מרחוק, המגדל הזה, במגדל הזה, אתם שומעים שם, שמענו רעש של חיילים, שמחה, הם חיילים סורים, כמובן, הם שמחה, כאילו לפני חג, ערב חג, הם שתו, הם ככה אז סיפרו לנו, הם שותים בירה, הם שותים, הם כביכול חוגגים את החג, כניסת החג. ברגע שיהיה שקט, אנחנו נקום ונתחיל ללכת. אוקיי, תשבו, בינתיים, הדבר הכי חשוב שהיה צריך להביא בתיק הזה שלי, סירופ מרדים. בשביל יוסי ומשה, לתינוק ולילד יותר גדול. כל הזמן צריך לתת להם את הסירופ הזה. הגענו לשם, מיד שהתיישבנו, אמר, תתחילי לתת להם. תני לו בקבוק ותני לו כפית. אוקיי, נתתי להם לשניהם. יוסי היה מאוד מאוד פיקח, כאילו מאוד ער כזה. הוא לא ישן, הוא כזה בכוח פתח את העיניים. משה, תינוק, בן שנה. נרדם, נתתי לו את הבקבוק, החלפתי לו, והם, יאמר לזכותם, הם הביאו פיתות, גבינות ופחי כל הפחים. אמרנו להם, אנחנו רק פיתה וכל הנשתה גבינה, אנחנו לא אוכלים, כי גבינה שלהם לא כשרה, לא אכלנו. אכלנו את הפיתות, שתינו קצת, ואנחנו מחכים קור, מאוד קר היה. אנחנו לא יודעים איפה אנחנו רק רואים אורות, מגדל מרחוק, אורות,
ורעש של צעירים, בחורים. וכל הזמן אחד מהם, אחד הולך, אחד חוזר, אחד הולך, אחד חוזר, בודקים את השטח. בשעה 11, משהו כזה, כל זה ישבנו. באנו לקום, כבר אמרו לנו, קומו עכשיו. קמנו, בקושי. אני הרמתי את משה כל הזמן, ויוסי, הם עזרו לנו איתו. הלכנו בדרך. הוא אמר, עכשיו אנחנו עוברים דרך נהר קטן, שיש לו גדר מתיל, גדר עם קוצים, שהוא פותח, כאילו, אי אפשר לעבור דרכה, הוא אמר, משם מבריחים כל מיני, מבריחים סמים, מבריחים כבשים, מבריחים כמו שאנחנו מבריחים אתכם. אחד הלך מהצד הזה, השני רץ לצד השני, פתח את הגדר הזו, את הברזל, ואנחנו עברנו דרכו כמו כבשים באמת, ירדנו למים, המים עד לפה, הזהירו אותנו שמאוד מחליק שם, מאוד מחליק. הוא אמר, אז תזהרו מאוד שמישהו יחליק, אם מישהו יחליק, זהו, אנחנו לא הולכים לחלץ. החליק, הלך עליו. אז תחזיקו אחד את השני. ובאמת כך היה. הלכנו בנהר הזה, מחזיקים אחד את השני, לאט, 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 עד שהגענו חצי מים, חצי בוץ, עד שהגענו לצד השני. הצד השני הוא גם פתח לנו את זה ככה, העביר אותנו, עברנו אחד אחד, והתחלנו ללכת. מתחילים. כמה זמן, עד מתי, לאן אנחנו הולכים, שום דבר אנחנו לא יודעים. וזה בכוונה, זה משהו פסיכולוגי, נראה לי. התחלנו ללכת בכל מיני אדמה שטוחה, אדמה של קוצים, שדה קמח. עברנו במקום, באמצע ככה, עזרא אומר לי, אמא, אני כבר לא יכול ללכת יותר. אני פה, תשאירו אותי פה, תלכו, תשאירו אותי פה. איך אני אשאיר אותך, מאמא? הדבר שהיה הכי הרבה, אנחנו עולים לארץ ישראל. אנחנו הולכים לארץ ישראל, מאמא. תחזיק אותי טוב ואנחנו נלך. קום, אין דבר כזה שאני אשאיר אותך, אין דבר כזה. והוא קם, עוד פעם מחזיק אותי, ועוד פעם אנחנו הולכים. אחד מפה, אחד משם, יוסי הרמנו את זה. הגענו לשדה, באמת, שדה קמח, משהו נכנס קוץ במשה, התינוק. הוא התחיל לצעוק. עמד המבריח, אמר לי, שקט, את משתיקה אותו עכשיו. מה אני אעשה? מבחינתי, תכניסי לו בד לתוך הפה. מבחינתי, אני יכול להרוג לך אותו. אותך אולי יחזירו הביתה, אבל אותי, יהרגו אותי. אין דבר כזה. תעמדי פה, תני לו את השתייה עוד פעם, ותחזיקי אותו, תרגיעי אותו, עד שתני לו את הבקבוק. כבר אין לי בקבוק, כבר אין לי תיק, אני לא יודעת איפה התיק הזה נפל ממני, אין לי כלום ביד. פתאום אני רואה שבעצם אני לא מחזיקה כלום, אין לי את התיק הזה ביד. וככה התקדמנו, ועד שהרגענו אותו, ועוד פעם שתייה, ועוד פעם שתייה לתינוק וליוסי. יוסי באמת לא עצם עין. עד שהגענו לאיזה מקום, ואני כל הדרך דיברתי אליהם, כאילו, אל ליבם. מי אתם, מי אשתך, אם אתה נשוי, אם יש לך ילדים, כדי שירחמו על הילדים שלי. כאילו, מי נזכרתי לו בילדים שלו, אם יש לו ילדים, אחד נשוי, אחד לא, אפילו אמרתי לו, נשדך לך מישהי, סתם כזה כל הדרך. עד שהגענו לנקודה, הוא אמר, עכשיו אנחנו עוזבים אתכם. אבל איך, לאן, למי? לאן אנחנו הולכים? בדרך זה היה להם משהו מאוד פסיכולוגי, וזה חכם, אני חושבת. עצרנו באיזה מקום, באיזה בניין כאילו הרוס, הוא אמר, תשבו פה.
אמר לילדים, אתם רואים את האור הזה? כל הזמן שאלו אותו, מתי נגיע, מתי נגיע? נו מתי, נו מתי. אתם רואים את האור הזה? נגיע לאור הזה? הגענו. וכך היינו הולכים, אבל איפה האור? היו שואלים אותו, אבל איפה האור? עוד פעם נראה עוד אור. עוד קצת נראה עוד אור. וכך עד שהגענו לנקודה שהיו צריכים לעזוב אותנו. אבל כל פעם נתנו לנו לשבת פעם, וכל פעם שרצו שנשב, אמרנו להם לא, אנחנו ממשיכים. כי התיישבנו קצת ולא יכולנו לקום יותר, לא יכולנו ללכת יותר. והוא ממש, אנחנו חייבים, הזמן לא, אנחנו חייבים בזמן, אנחנו צריכים להגיע בשעה מסוימת, אז מהר, לקום. אמרנו, אז יותר אנחנו לא רוצים לשבת, אנחנו נמשיך ללכת. כך שברגע אחד, הוא אמר, אנחנו עוזבים אתכם. אתם הולכים מפה, יש שמה דרך מעוקלת. אתם תראו שם טרקטור גדול מאוד. הטרקטור הזה מברזל. מי שנוהג בטרקטור, אתם לא תראו אותו בכלל. והוא לא שומע אתכם, ולא תראו אותו ולא תדעו מזה. יש שם שני ספסלים, מאחור אתם עולים כאילו נעלה ככה, נעלה, אתם עולים לתוכו, יש שם שני ספסלים מברזל. הספסלים האלה, אתם יכולים להחליק, כי הדרך מעוקלת, ואין שם, אתם יכולים להחליק, והיו אנשים שהחליקו. אז אתם מחזיקים אחד את השני, טוב. וכך אנחנו התקדמנו, אנחנו ראינו את הטרקטור הזה, באמת, הבן אדם, אני עד עכשיו, את הגב שלו, לא הסתובב אפילו. עלינו, חיים אחרון, אחרי שנתן לי את הילדים, הוא בא לעלות, התחיל הוא לנסוע, והתחלנו לצעוק, ממש, רגע, אבל אין מה להגיד, אין מה לצעוק, רעש גדול. ממש הוא היה עם הרגל למעלה, רגל למטה, אני ועזרא, ממש הרמנו אותו חזק, משכנו אותו, והתיישבנו על ספסל אחד, התיישבנו אחד, ממש חיבקנו אחד את השני. הוא נסע בדרך רעש, אדיר ממש, עד שהגיע לאיזה מקום, קיבלנו כבר מהם, קיבלנו את ההוראה, הוא מוריד אתכם, הוא עוצר, מוריד אתכם, אתם יורדים, ושם אתם עוברים, יש כביש קטן, יוצאים החוצה, יש כביש קטן. אתם עוברים את הכביש הזה, דלת כחולה מעץ. דופקים בדלת, שיש שם משפחה, איש ואישה, נכנסים מיד אליהם. הם יודעים מה לעשות איתכם. אוקיי? עצר אותנו, בלי להגיד, בלי לדבר, אפילו לא יודעים מי זה. ירדנו, התקדמנו קצת, ראינו את הכביש הזה, קטן, עברנו את הכביש הזה, דפקנו בדלת, פתח איש אחד, כנסו, נכנסנו כולנו. אמר, אתם יכולים לשטוף פנים, לשטוף זה, שמו לנו לבנה, שמו לנו לחם וכל מיני דברים. הוא אמר, תכף תבוא מונית לקחת אתכם. עוד ממש עברה שעה ככה שהתיישבנו, באה מונית, עלינו לרכב, אנחנו כבר באנטקיה. אתם כבר בטורקיה בשלב הזה. באנטקיה, שזה לא פחות מסוכן. כאילו עברנו גבול, הגענו, אבל כמעט, כי שמה יש הרבה סורים, ומישהו יכול לחטוף אותנו, וחיים היה מאוד מפורסם שם בחלב, וידוע, ופחדו מאוד. כן. בקיצור, המונית, עלינו למונית, הוא אמר, אתם לא ישנים, אני יודע, אתם מאוד עייפים, אני מבקש מכם לא לעצום עיניים, כי מי שיראה יגיד, יחשוד בי, מה אני לוקח משפחה שכולם ישנים. אז ישבנו ככה כולנו, עד שהגיע, אמר, אנחנו נגיע לאמניית. לא, הגענו קודם, לא, לאמניית. נגיע לאמניית, שזה למשטרה. ושם אתם צריכים לתת את העדות שלכם. את וחיים צריכים לתת את העדות שלכם. הם שמים אתכם כל אחד בחדר. עדות שאנחנו פליטים. למה הגענו? באיזה דרך הגענו? ולאן אנחנו רוצים, איפה אנחנו רוצים להיות? אנחנו הגענו לשם בעצם כפליטים.
הם ייקחו את העדות, הם יחקרו אתכם, כל אחד בחדר, ואת צריך לתאם עדויות. את והוא צריכים לדבר אותו דבר. אז הוא אמר לנו בערך מה להגיד, ומי אמר לנו? לא הנהג מונית, בדרך עבר, שם פגש אותנו מישהו מהקהילה היהודית בנתניה, אמנון שמוש. הוא תפס אותנו. אמנון שמוש בא גר בנתניה? לא אמנון שמוש, לא אמנון שמוש, זה הסופר. רגע, אולי טעיתי בשם. אוקיי. לא זוכרת, לא יודעת. מישהו מהקהילה. משפחת שמוש, אני חושבת, לא יודעת. בקיצור, הוא אמר שכך וכך, עלינו באמת למעלה, אמרנו להם, אנחנו הגענו עכשיו, אנחנו מסוריה, שמו אותנו כל אחד בחדר, והילדים זקנים, באמת, רעבים, עייפים, בוכים, לא יודעת מה להגיד לך, כואב הלב לראות אותם, והם מסתובבים ביני לבין החיים, מסתובבים, ומאוד עייפים, בוכים, ממש. אין לי מה לעשות, אין לנו מה לעשות, שמו אותנו כל אחד בחדר ואין מה לעשות. הגענו בבוקר, עד כאילו 6 בערב, לא היה מי שיתרגם מערבית לטורקית. כי נכנס החג, כי היה היום הראשון של יום עיד אל-פטר, ולא היה מי שיתרגם. לא מצאו מי שיתרגם. עד הערב, עד שעות הערב, אנחנו ככה יושבים והילדים משתוללים בחוץ, מסכנים, בוכים, ואין מה לעשות. אף אחד לא ניגש, אין מתרגם, אין מתרגם, אפילו אנחנו לא יודעים לדבר איתם. ידענו שהם משיגים לנו מתרגם, אבל אין, עדיין אין. ישבנו עד שבסוף סוף הגיע מישהו, באמת, נכנס אליי, דיבר איתי, הלך לחיים, ולמה אתם פה? לא היה לנו טוב בסוריה. באנו אליכם, כי אנחנו יודעים שאתם בטורקיה מקבלים יהודים, אנחנו באנו כפליטים, ויש לנו תקווה שתיתנו לנו אישור להגיע לארץ ישראל. וכך זה היה נוהל שם. ונתנו? אמרו לנו, אתם, אחרי שסיימנו, אתם, צריך כאילו זה אישורים. יכול להיות תוך שבוע יהיה לכם אישור, יכול להיות תוך חודש, יכול להיות חצי שנה, לא יודעים. אנחנו לוקחים, אתם הולכים, בא אותו אחד, לקח אותנו לבית מלון, יכולה להגיד לך 0 כוכבים, אין כאילו, שם היו רק פושעים, מבריחים, מבריחי סמים, מי שהיה מוסתר, כאילו בורח מהחוק, הוא היה שם, ואנחנו כמוהו בעצם. אני הייתי והבת שלי, האישה היחידה בבניין הזה, במלון הזה. נתנו לנו חדר 2 מיטות, מקלחת כאילו טוש, השירותים כליאה למטרה, ברז אחד, יש שם ברז, שם 40 ימים. חיבסתי ביד לילדים, לא קיבלנו אישור, לא כלום, אנחנו מחכים לאישור. נשארנו שם 40 ימים. הייתם שם גם בחג שבועות נניח? היינו שם בחג שבועות, היינו שם, וירדנו, ניסינו לרדת ככה כל ערב, לאורך הנהר, לעשות טיול בשקט ולחזור למלון. איזה שעה ככה קצת להתאוורר, לאוורר את הילדים ולחזור. אז מתי בעצם נותנים לכם את האישור? מישהו יתערב עבורכם? לא, עד שהגיע, אין מה להתערב, עד שהגיעו הניירת שלנו. יש להם כמה דברים שצריכים לחתום עליהם, עד שהגיע שלנו. ניירת שאתם פליטים, אנחנו פליטים, נתנו לנו דף קטן, השם שלנו, אמרו לנו זה כמו תעודת זהות, אם מישהו מחזיק אותה, מראים להם את הדף הזה, זה כמו תעודת זהות שלכם פה, ונשארים, אסור לכם לצאת, אסור לכם שמישהו יראה אתכם, אסור. אנחנו בחדר הזה, אבל הדבר הכי טוב שהיה לנו שם, שאנחנו נפגשנו עם האבא הזה ועם הבן שלו,
שהוא חבר של הבן שלי טוב. שיצאו שבוע קודם. שיצאו שבוע לפניכם. כן. עמדו למטה, חיכו לנו, עלינו למעלה לחדר, ראינו שהם הכינו לנו שולחן, קופסאות שימורים, הארוחה הכי טעימה שהייתה בחיים, אכלנו אותה. מה זה? אני אומרת לך, זה הייתה שמחה שראינו אותם והם אותנו, ומאז אנחנו יחד במלון הזה גם הם, ונהיינו כמו משפחה, האבא והבן שלו, הילדים ביחד כל הזמן. אחרי 40 יום כשהגיע אישור? אחרי 40 יום בא מישהו, הודיע לנו שיש לכם, אחרי חודש, הודיע לנו שיש אישור. זה, הערב אתם יוצאים עם שוטר. לילה שלם, אנחנו נוסעים לאיסטנבול. ובאיסטנבול יקבל אתכם שגריר ישראלי, זה היה אנטבי, קוראים לו, משפחת אינטבי, ושם הוא יקבל אתכם, השגריר, ומשם אתם זה. וכך זה היה. אני 40 יום, חודש, 40 יום, כל הזמן שהייתי, אני רוצה להגיד לך, חיבסתי מתחת לברז הזה, גם חיתולים, וגם בגדים, וגם פיג'מות, ולפעמים להם, ותליתי שם ב-40 יום, וקנינו אמגזית כזו, קטנה, ועליה בישלתי ספגטי, מוג'דרה, דברים כאלה קלים, כן. נתתי לילדים. הזמינו אותנו הקהילה פה ושם, כן הלכנו אליהם. פעם אחת ירדנו לטייל, חזרנו, ראינו אוטו עם לוחית, עם הלוח שלו, סוריה. נבהלנו, עלינו למעלה, יצרנו קשר עם הקהילה, הוא אמר לנו, מעכשיו אסור לכם לצאת. הוא היה יכולים לקחת אתכם חזרה. אסור לכם. ובאמת כך זה היה, מה לעשות בחדר אחד. וכשהגענו לשם, לקח אותנו, קיבל אותנו בטורקיה, אחרי לילה שלם, קיבל השגריר, הוא ואשתו באו, אשתו חלבית, הוא ואשתו, לקחו אותנו למלון שם, כביכול המלון יפה, עלינו למעלה, החדר זה היה הכל מין נמלים על המיטות, כן? מתחת למיטה, נעליים, כלים מפלסטיק מלוכלכים. סליחה, אנחנו פשוט צריכים עוד להגיע לשם. אבל תשים קאט וישם. וזהו? רגע. סליחה. אורי. אוקיי. אני מבינה ש... לא, סליחה, פשוט היא שלא תחכה לנו שם, לא נעים כאילו. אוקיי, ומלא, ובלילה, כל הלילה, מלא שיכורים שם, מלא זנות, שיכורים. אנחנו לא ישנו, לילה שלם, עוד לילה לא ישנו פשוט. ממש ישבנו, אי אפשר לישון, פחד, צחוק של שיכורים, נשים וגברים. למחרת באה אשתו של השגריר, קראתי לה, אמרתי לה, בשום אופן אנחנו לא נהיה במלון הזה. אני והבת בואי תעלי. עלתה למעלה, וראתה אותם, ראתה מה קורה, ראתה מה יש למעלה. אומרת, לא, הלכה לבעלה, אמרה לו, קח אותם למלון אחר. ואז בעצם משם לקחו אתכם... עוד שתי מלונות עברנו, הגענו לארץ ישראל. לפני שנגיע בדקה, אנחנו בשדה תעופה בטורקיה, ישבנו שם, חיכינו לאל על, ואנחנו רואים אל על בעברית. זה בשבילנו, תארי לך את ההתרגשות הזו. פתאום עובר מישהו, קליינט שלו. קליינט ושכן בחלב. דוקטור דיה, מה שלומך? מה אתה עושה פה? אומר לו, לא, אנחנו סתם מטיילים. אומר לו, כן, ליד אל על מטיילים. אבל לא חשוב, אני גם בורח מהחוק, אבל תדע לך, האהבה והכבוד והכסף שעשית בחלב, בשום מקום אחר לא יהיה לך. בשום מקום אחר, ותשמע ממני אני. ובאמת, עם אופטימיות כזו, עלינו למטוס, והגענו לארץ ישראל, ובהתרגשות רבה,
הגישו לנו גבינות, אכלנו גבינה ככה, ובשר, ובחופשיות. כל מה שנמנעתם כל היום. כן, וזהו, פה בארץ לקחו אותנו לבית מלון, שבועיים כמעט. ביניהם כמה ימים לקחו אותו מהבוקר עד ערב, הייתי לבד עם הילדים. באו הרבה ממכרים את החברים שהיו בארץ, וזה, באו לבקר אותנו. אחר כך משפחה אחת נתנו לנו בית לככה 3 חודשים, משפחה של גיסי, היינו שם בחולון, ואחר כך שכרנו דירה, עברנו לדירה משלנו, ומשם מפה היסטוריה. הלכנו לפי, ברוך השם הילדים הלכו לפי הספר, ממש כאילו למדו וצבא, וכל אחד נסע לו קצת, וחזרו ולמדו. ושמרנו על הדת שלנו. הרבה ניסו בית ספר, אמרנו להם לא, זה הדבר היחיד שאנחנו שומרים אותו משם, באנו בלי כלום, לפחות שזה הדת תישאר איתנו. כן. וככה זה, וככה גידלנו אותם, וברוך השם. ופה אני כבר הלכתי לאולפן, למדתי עברית, אחר כך למדתי הנהלת חשבונות. לא יכולתי, היה מאוד קשה להתקבל לעבוד בזה. למדתי מזכירה רפואית, ובאמת התחלתי לעבוד בבית חולים וולפסון, מזכירה רפואית, ראש צוות, כל זה, עד לפני 2 פרשתי משם. הלכתי ללמוד טיפול רגשי בשילוב אומנויות בירושלים. עשיתי גם תעודה, ועד עכשיו אני לומדת, ויש לי פה קליניקה, ואני מקבלת ילדים, מתנדבת, מלמדת בבית ספר פה ילדים, מחזקת אותם בערבית. וואו. וגם תוך כדי מטפלת בם רגשית, ילדים צעירים, בחורים צעירים. כן. כיף לי איתם, ונכדים שעוברים, הילדים התחתנו. איזה נחת. אני רוצה לסיום, רות, שתתנה לנו ככה מסר שחשוב לך להעביר לדורות הבאים. אחדות, אהבה, שלום. אני מבקשת מכל הורה ככה, באמת, הילדים, צריך לגדל אותם כמו שמגדלים אותם ושמים לב לגוף, לבריאות הגוף, בריאות הנפש גם. בריאות הנפש מאוד חשובה לילדים, ואני רואה הרבה, ממש שצריך להצמיח אותם רגשית, לבנות אותם נכון, ממש.